Right, let's get the car up to temperature on this lap. We're learning the gears, so go through them all if you can. משתנה לי סתם מאחורי גילת בפורמיישן. למה? הוא לא זז. הוא AI, אני פשוט אעבור אותו. מתי כבר טס. טוב, יאללה, עברתי אותו, אין ברירה. מגיעים שלי קרים. דיפים ושתיים. שלי על 84. אני מעלה אותה ממש מהר, אבל אני מסתכן עם יותר טייר וור. איך אתה מעלה אותם זיגזגים? כן, מהירים, אבל טק. הנה, ג'ף אומר שעד מעט יהיה גשם. חרה. מרוץ עם גשם זה חרה. פה. מה? לא עוד היה גשם. במיוחד פה, אבל זה חרה. יאללה, בהצלחה, עמית. בהצלחה. אין לי גריפ. אויש. כבר ברח לנו שנייה וחצי. גלעד לא זז, ואי אפשר לעבור אותו בישורת. זה מסלול מסריח. היה כבר שתגיע כבר הקפה 3, יהיה לי DRS. יש לי נזק בכנף. שלוש, שתיים וחצי שנייה. עוד הקפה אחת, יאללה.
וואי. לעומר יש גם נזק בכנף. מישהו נכנס בי מאחורה, כמעט העיף אותי על הקיר. גלעד החליק. אבל אני יכול לצוד את מתי. Green flag. We can now use DRS. DRS now available. מה, כבר יורד גשם? לא. כן. וואלה. למה לקחתי את המדיומס? ג'ף עבד על כולנו. מזל שעברתי את גילד. This rain is gonna keep getting heavier for the next 15 minutes at least. אם אני נכנס עכשיו, מה לקחת? חכה, אל תיכנס. מוקדם מדי. כרגע זה עוד רייז, אבל אחר כך זה יהיה אינטרס. Slicks, these conditions are making the line a bit greasy, but we're still nowhere near the changeover point. מה מצבך? תביא טוב. אני סוגר על מתי. אחרי שגילד יקב אותי, סגרתי עליו כבר את השנייה וחצי שהייתה חסרה לי. Track conditions aren't improving. It's your choice as to whether you want to fit the wets next time you come in. Jeff, אמר wets. לא. ילד שם intermediates. תמתין, תמתין. הם גם יסרפו לו מוקדם וגם זה עוד לא זמן. אבל זה מתקרב, זה עוד מעט. Front is 12.2 seconds. מתי מתקשר. עכשיו אני גם קצת מתחיל לאבד את האחיזה. זה כבר מתחיל להיות יותר כבד, אבל זה עוד לא הזמן לאינטרס. Okay, even though we're seeing cars struggle in these conditions, if we pit for Inters now, we're going to be too slow and we'll burn them out. Make the best of it for the time being. אבל למדתי אין לי ארס, רק הפעם הבאה אני רוצה לתקוף אותו.
we expect the grip levels to start falling away soon. עמית, נראה לי זה הזמן להחליף לאינטרס. אם אני לא טועה. איך אתה מרגיש איתם על הסופט? מרגיש סך הכל די בסדר. לא יודע, אני מרגיש קצת כאילו הגריפ כבר מתחיל ללכת. אבל... אני חושב שיש עוד הקפה אחת איתם על הגלגלים האלה, אבל זה ממש מתחיל... אז אני אכנס עכשיו. סבבה? כן. זה נקודת מפנה. Fuel target is plus 2. Let's move to mix 2 or 3, please. Okay, we can take you this. אז עוד פעם גילת בפית או שזה שי? הנה, הנה, הנה. זה מחמיר. אני נכנס. לעלות, העליתי ל-10 את הכנף. עשיתי בסדר? אני כאילו... כן, אני עוד מרגיש כאילו אני עוד יכול על המדיום סייל, זה עוד לא שם, זה כמעט ממש שם, אבל זה עוד לא. באמת... ממש. גם החליפו לי כנף. אוי אוי אוי. זה מתחיל. החלקתי. החלקתי, דפקתי עוד פעם את הכנף. אתה נוהג ברטוב, אתה עושה אפשיפטים מוקדם כאילו? כן, שנייה, אני צריך להתרקד. Conditions are going to keep deteriorating for 10 minutes at least. Uh-huh. עכשיו הגיע הזמן. The gap to the car ahead is 20.5 seconds. Yeah, הגיע הזמן. חלפת כבר? הנה, עכשיו נכנס. יש לי דזק בכנף, מתי לא זז בפית. נו באמת. יש לי נזק בכנף. אוקיי,
כאילו ממש מינימלי ומתי עיכב אותי בפיט. לא מאמין. הפסדתי עליו 3 שניות עכשיו. אוי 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 אותו לפון. אני במצב בעייתי. ירזוז מהדרך. ירזוז מהדרך. למה כולם מעכבים אותי? קיבלתי עזרה שנייה לעזאזל. Front is 47.1 seconds. הנזק המינורי הזה בכנף כבר מזמן הייתי מגיע אליו. יש עוד דרך ארוכה, אנחנו רק בלאפ 9. לא, הכל טוב, אני מגיע אליו, אבל זה... לא, אני מבין. יכול לשאול בבקשה בשבילי את ג'ף מה עם המזג האוויר? שנייה.
nice. Be very careful. Inters look like the best tire for now. כן, הוא אומר שהגשם הולך להחמיר, ואינטר זה הבחירה הנכונה. להחמיר? כן. גם ככה קשה לעקוב. וזה בלתי אפשרי. כמעט נכנס בקיר. כמה אתה רחוק ממנו? אתה כלום, אתה ממש עליו. עליו, קצת דמג' בכנף, אבל כל פעם שאני מתקרב זה אני מתרחק בגלל כל הדור טיר. אבל הוא עושה טעויות ואני מניח שהשריקת גלגלים שלו יותר גדולה משלי. בוא ושמור את ה-ERS. הוא שמור, זה לא בעיה. כשהיה יבש עמדתי לעקוף טוב, אז פתאום נהיה גשם. אנחנו נשארים על האינטרז האלה עד הסוף, או שהם לא ירזיקו? שתיקת גלגלים, לא יודע אם הם ירזיקו. ירזיקו? לא יודע אם הם ירזיקו, צריך לראות עם השתיקת גלגלים. כן, זה טוב. אני על התחת של מתי, והוא התחיל לעשות. כל החלקה כזאת שלו גומרת לו את הגלגלים. אני שונא בקמרקרס. הם פשוט... זה משחק מטומטם, זה מביא דור טייר, אבל זה לא... אני מפסיד זמן למטי בגלל פאקינג בקמרקר. הם לא נותנים לעבור, אני לא מבין את זה.
לא. לא תקבר שלי דמג' בקנה. מה זה? אין לי גריפ. אני שואל אותו מה עם המזג האוויר והוא לא אומר לי, אומר לי רק שאינטר זה הגלגל הכי טוב. לא מה שאלתי, שאלתי מה עם הגשם. שאנחנו אוטוטו מוכנים לפול וט.
איבדתי לשני הריכוז והלכה לי כל הקנה בישורת. בסדר. אני נכנס להפיד. לפול וט. אוקיי. זה היה. איך מרגיש הפול וט? אה? תעדכן אותי תכף איך מרגיש לך הפול וט. לא יודע, הפול וט או אינטרס? מה לקחת? אני לא יודע, אני עכשיו לוקח. אני חושב מה לקחת. וואי וואי וואי. פאק, דפקתי את הכנף. Be careful with the front wing. You've taken some minor damage. Check your MFD for a new strategy option. קחתי אולי אם אני אוכל לעבור את שי בלי להתעכב. קופי דאט. לא, לא, לא. נו באמת! אני יוצא גם מאחורי מישהו אחר, לא שי, וגם החלקתי. מהיציאה, בגלל שזה מוציא אותך מטומטם. זה מה שקרה לי כשעליתי על האינטרמידיאטס. אני נכנס עכשיו לפול וטס. זה מאוד סנאחס. גלעד סוגר עליי מלא. למה הוא על פול וטס? לא, אבל הוא היה לו 50 שניות, ועם הטעויות שלי הוא כבר 25 שניות מאחוריי. אנחנו רק חצי מרוץ, הוא יעקוף אותי. עכשיו אני מאחורי ניב, אין לי כוח. די כבר עם הדור טייר הזה, אי אפשר לעקוב בגשם, אני שונא את הגשם. עוד לא הייתי עושה טעות בקוואלי. איך שעה 26 שניות לפניי, איך? עבר אותי הרגע. הוא עוד ממשיך לברוח, כי אני תקוע מאחורי הניב הזה. איזה טעות עשיתי. רוצה, זה לא רוצה להתייבש היום? עכשיו גלעד יעקוף אותי. בפיץ. איך שהוא יצטרך לעצור עוד פעם. מה הוא עושה? After these tires now, we want to finish the race on this compound. ניב נכנס בעיף אותי, מה זה?
יקרים. אז בסדר, עוד פעם הלכה לי הכאן. יותר איתי מאינטרמידיאט, נכון? כן. מטרה שלי להישאר לפני גלעד. Check your MFD for any strategy option. אני עושה סטרטגי עכשיו, אז עכשיו הוא רוצה מציע לי עוד אסטרטגיה. אה. מציע לי להיכנס להחליף לאינטרמידיאט. יש עושים הגוי הזה. גברי. יא איש הפולצב. קרב מעניין עם גלעד, מקווה שהוא לא יצליח. הופה, המסלול מתייבש. Concentration out there.
אז להחליף אותם. נכון, לא מתייבש. אבל לאבד את ה... מה לעשות? השאלה כמה הם יותר איתי מהאינטרמדיאטס. הרבה. איך שי סגר עליי פתאום? יאללה כבר, ג'ף אמר לי עוד 10 דקות אמור להתייבש. נכנס עוד פעם להחליף לאינטרמדיאטס. בסה. פוש פוש, use your overtake button. להוריד את הכנף לתשע, זה ישנה משהו?
מתחיל להתייבש. עוד שלוש שניות, אני לא מאמין. על כלום, על שטויות. לסוף, זה נימה להפסיד. אוקיי. או, שונא בקמרקרס. הייתי צריך להיכנס עוד הקפה קודם. השאלה אם הם יכנסו או שהם יישארו עליו. יאיר נכנס אבל יצא עדיין על אינטרמדיאטס. טוב, אני צריך שלוש הקפות של שקט. תיכו, אבל אני מנסה, אין לי מה להפסיד, אני חייב לעשות משהו בשביל ניצחון. אני לא אספקתי לשנות. נשנת את הדאונפורס ל-9, לא אספקתי. אני
לך שזה אפשרי. 40 שניות בשלוש הקפות. איך מרגיש הסופטס? יבש מספיק? לא. כאילו, כן, מספיק בשביל סופטס, עדיף על אינטרס. עדיף אינטרס? לא, עדיף סופטס, אבל עדיין קצת מחליק. טוב, תעדיפים בהרבה כנס. Let's use overtake and burn some of this energy. Green flag. Ay, ay, ay. Ah. שברתי את כל הקנון. ניס, שי עבר את מתי, עושה מה שאני עשיתי, רק זה עבד. הייתי מנצח את המרוץ הזה אם לא ממש קרה לי. אני הולך לעלות בשביל כולם עמית, זה לא שם. 34.5 seconds.